כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגך, כי ייפול הנופל ממנו. שואלים חזן, מה זה כי ייפול הנופל? כי ייפול ממנו. בואי, אתה בונה בית חדש, תעשה מעקה. מי שלא עושה מעקה בבית שלו, מי שיש לו נרפסת או גג בלי מעקה, עובר על איסור דאורייתא, שלא תשים דמים בביתך. מי שיכול ליפול להרג, מה אתה משוגע? מה אתה עושה דבר כזה? איסור דאורייתא. ויש ברכה על מצוות מעקה. מקוש אחרון, יש לזה הלכות, לא ניכנס לזה עכשיו. אבל, צריך לדעת. אז מה התורה אומרת? כי ייפול הנופל ממנו. שואלת אומרת, מה זה כי ייפול הנופל? כי ייפול מישהו ממנו, מה זה הנופל? אומר חזל, כי ייפול הנופל. מי ייפול? מי שנגזר עליו ליפול. רגע, אז אם נגזר עליו ליפול, איפה אני בתמונה? שיפול? הרי אם נגזר עליו ליפול, הוא בטוח ייפול, נכון? בר מינן שהשם ישמור, יציל ויושיע ויעזור ויגן. המוות האכזרי הזה שהיה בשבת האחרונה, עם המעלית הזאת שירדה לתוך המים. אתם לא רוצים לתאר על זה אפילו, נכון? מתארים לצלכם, האדם לוחץ על מעלית, יורד, פתאום הוא נכנס לתוך פיר, ולאט לאט הרגליים, החזה, הראש, כל המים. זה מטורף! זה לא ים או משהו שיש לך לאן לצאת, אתה סגור בתוך תיבה עם מים. מטורף! חבר'ה, אז שתי האנשים האלה נגזר עליהם בשמיים, שבת הזאת נכנסים למעלית, רגלו ידיעים, שלא ידיעים, מורידים אותם למטה והם מתים. להפוך את העולם 800 פעם, זה מה שצריך להיות. חשבונות שמיים אנחנו לא מבינים. והדבר אחד אני כן יכול לומר לכם, על משהו אחר, זה שבתל אביב מחללים שבת, אז כשלכו עשה להם שם שיטפונות שאף אחד לא יכול לנסוע בכבישים, שרו בבית. אתם רוצים לראות מי שולט בעולם? אני אראה לכם. אתם רוצים שאני אשלוט עליכם? אני אעשה לכם שיטפונות, לא תוכלו לזוז. אתם עושים תחבורה ציבורית בחינם בשבת? סגור לכם את כל תל אביב. יש לי בעיה? לא טעים, הקדוש ברוך הוא, איך כתוב שם בנביא? אם לא, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תשמעו בקולי, למה אם לא בחמה שפוחה ובקצף גדול למשול עליכם? אתם יודעים מה זה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה למשול, שלוש שניות רבותיי, כל העולם בא לתשובה. אתה רואה את אובמה ואת בן לדן, ואתה רואה את רוחני בפרס, משאיר את הזקן, שם ציציות גם. שלוש שניות, לא צריך יותר מזה. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה להשליט את העולם בשליטה כזאת של הנהגה ניסית, כי אז... אין בחירה. לא, יש בחירה. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לאנשים, חבר'ה, אני פה. מה קורה? חלילה, אני לא מדבר על אלה שירדו במעלית, אני נכנס חשבון שם, אנחנו לא יודעים כלום. תן לי שמתם צורה בצורה חיים, אני אומר עוד פעם. לכל דבר צריך לעשות מבחן. למה קרה? מה זאת עשה אלוקים לנו? יבל את אדם תצלב דקו ואנשים מזף ליבו. יש פה משהו שעשיתי לא תקין. יש פה משהו לא טוב. סתם לא קורים דברים, דברים לא קורים. כי ייפול הנופל ממנו, אומרים חזל, כי ייפול, אתה יודע מי ייפול? הנופל זה שגזר עליו ליפול. רגע, שואלים חזל, אם הוא גזר עליו ליפול, אז הוא ייפול. אז הוא ייפול, אז מה אתה רוצה ממני? אז גם אם הוא נפל אצלי, לא עשיתי כלום, כי הוא צריך ליפול, נכון? עונים חזל, כי ייפול הנופל ממנו, נכון? אבל מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו. למה זה קרה אצלך בבית? כשזה קרה אצלך בבית, אתה צריך לתת על זה דין וחשבון, למה זה היה אצלך? שזה יקרה במקום אחר, למה אני? זה כמו אדם יכול לבוא ולומר, רגע, אני הורדתי לו כפה, ואם הורדתי לו כפה, סימן שהשם רצה שהוא יקבל כפה. אני גנבתי לו, השם רצה שיגנבו לו. איזה יופי זה. זה מאוד יפה, זו שיטה טובה. אפשר ככה לגנוב, להרוג, זה השם רצה, השם רצה, הכל טוב. אתה צודק, אבל למה אתה היית זה שלקח את הדבר הזה לידיים שלך?